Dr. Ognjen Kraus, predsjednik židovske općine Zagreb. שמי דוקטור אוגנין קראוס, ואני ראש הקהילה היהודית בזאגרב וראש הקואורדינציה של הקהילות היהודיות בקרואטיה. הקהילה היהודית הוקמה לפני יותר מ-200 שנה. Moje ime je Luciano Moše Prelević. Ja sam rabin... שמי לוציאנו משה פרלביץ' ואני הרב של הקהילה היהודית בזאגרב. אנחנו מטפלים בחברי הקהילה הזקנים והחלשים בבית האבות וגם בילדים בגן הילדים. Ja sam Natali Križan, brand manager za ovaj... שמי נטלי קריז'ן. אני עובדת בתור מנהלת מותג למוצרים מעוצבים מישראל, מותג מיכל נגרין. מאחר וגרתי כמה שנים בישראל, התאהבתי במותג הזה, ולדעתי גם זאגרב וקרואטיה זקוקים לו. כל מה שאתם רואים פה בא מישראל, חוץ מהפרקט. שמי נטשה פופוביץ' ואני המנהלת של פסטיבל הסרטים היהודי. נשיא הפסטיבל הוא ברנקו לוסטיק, מפיק הסרטים מהוליווד ומי שפעמיים זכה בפרס אוסקר. הפסטיבל יהיה מוקדש לחסידי אומות העולם. Ja sam rabin Kotel Dadon. שמי קוטל דדון ואני הרב הראשי של הקהילה היהודית הדתית בית ישראל בקרואטיה. נולדתי בישראל, אני צברי. אני חי בקרואטיה כבר 10 שנים. היום יש לי יותר חברים לא יהודים מאשר יהודים. Ja se zovem Šalamon dr. Vladimir. שמי דוקטור ולדימיר שלומון ואני סגן ראש הקהילה בית ישראל ומרכז מפעל תרבות יהודית בשם ביחד. ביחד מתכנס מדי שנה בחודש אוגוסט באחד המקומות האטרקטיביים ביותר בחוף האדריאטי. שמי רוני ברנדל, אני מדריך טיולים מזאגרב, אני עושה סיור יהודי בשפה עברית בזאגרב וסיורי מסורת יהודית בקרואטיה ומדינות שכנות. משנה שעברה אנחנו נותנים שירות של אוכל כשר בזאגרב ומספר בתי מלון בחוף הים. שמי מיכל ברנדל ואני מרצה בקתדרה ליהדות בפקולטה לפילוסופיה של אוניברסיטת זאגרב. הקתדרה ליהדות קיימת בזאגרב בשנת 2006 והיא היחידה בין וינה לסלוניקי. השם שלי זה פיני זקלס, פנחס זקלס. אני מייצג את תנועת חב"ד, חב"ד לובביץ'. אנחנו הגענו לכאן לפני 5 שנים, לפתוח פה מרכז של חב"ד, לעזור לקהילה היהודית בכל מה שקשור לחינוך יהודי. אני סילביה, אני המורה סילביה, אני עובדת בבית ספר הייחודי לאודר הוגו קון בזאגרב, שהוא בית הספר הייחודי היחידי לא רק בקרואטיה, אלא בכל יוגוסלביה לשעברה. אנחנו מאוד שמחים כי תלמידים שלנו מדברים עברית, כותבים עברית, שרים, וכן מאוד שמחים, גם אנחנו בטח, שיש לנו בית ספר היהודי בזאגרב.
Fa, fa.